אני רוצה לעשות משהו פנטסטי. עכשיו. צ'רלי, בוא הנה. צ'רלי מגירה, זה אחד הדיסקים האהובים של הזמן האחרון. אני צ'רלי מגירה, אני משל מכיר. וזה משמש אותך, כמו... Have you been, you've been staying in North Carolina now for a few months or a year? Asheville. My home. בעין של מישהו אחר, מהצד, זה נראה... ואין בזה שום משמעת, זה סתם טרללה ששם עליו כל מיני דברים. לא מבין איזה מאבק מתחולל בתוך האיש עצמו.